מדברים עליו? למה כולם רוצים להיות רזה? אוקיי, אז קודם כל, למען ההבהרה. קודם כל, למען ההבהרה, את יושב פה איתנו בחדר בחור מאוד חכם, שם לידך, שהוא אמר לך את האמת, לא כולם רוצים להיות רזים, אוקיי? עכשיו, לדוגמה, מתאבקי סומו, הם רוצים להיות שמנים. ויש תרבויות שבהן יותר שמן, זה יותר יפה, לפחות פעם, לא משנה. בוא נגיד את זה לבעלי חיים, לדוגמה. בוא נחדד את זה. תגיד רגע, אני כבר נותן לך את התשובה. תקשיבי. או אצל בעלי חיים, לדוגמה, ששם נגיד, מי שיותר שמן הוא הרבה פעמים יותר יפה. יפה. עכשיו אנחנו בעצם נדבר, כמו שדיברנו על הפרחים. בעבר, בתרבות של זה, של כמו שדיברנו על הפרחים, מה יותר יפה, יתרונות וחסרונות, אותו דבר נדבר על שמן ורזה. בסדר? כן. אוקיי, אז יש כאלה שמעדיפים להיות רזים, יש כאלה שמעדיפים להיות שמנים. אז בוא נדבר על היתרונות והחסרונות שבכל דבר, וננסה לראות מה זה אומר וכו'. כן. יתרונות וחסרונות להגיד? לא, רגע, חכה, שנייה. שנייה, חכה. אני חושבת ש... אנחנו מגדירים מה אנחנו מנסים לעשות. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, אז בואי תשאלי מההתחלה עכשיו, מה השאלה בעצם? למה כולם רוצים... אל תחזרי עוד פעם לכולם. אוקיי, אוקיי, אז... לא, רגע, תקשיבי. מה הסרט? רגע, תקשיבי, תעלים את הנייר. למה? אני אסביר לך למה. כשאת שואלת מהנייר, את לא שואלת מתוכך. את שואלת ממי שהיית קודם. כשכתבת את זה, כתבת את זה מתוכך. אבל כשאת קוראת את זה, זה כבר לא מתוכך, זה מתוך את הקודמת. עכשיו תשאלי את זה מתוכך. עכשיו, מה השאלה שיש בך עכשיו? אני מושפעת מהרזון שמשודר סביבי כל הזמן. כולם, אני מרגישה שכולם מסביבי רוצים להיות רזה. אוקיי. ולא מעריכים שמנים. אוקיי, אז מה השאלה? מה השכל? מה עומד מאחורי הרצון של אנשים להיות רזים? בדיוק. מה עומד אוקיי, מדבר? בוא נדבר. שמה המערבית שפשוט מטיפה לרזון? אני חושב... לא, רגע, שנייה. זה בסדר, אז אני מבינה. רגע. זה לא מספיק... רגע. חכו, החברה מטיפה לרזון, זה בסך הכל חזר על השאלה, כי זה לא הסביר למה. נכון. אתה מזמין לי למה היא מטיפה לרזון. מה אתה אומר? כן, אז בוא נראה מה זה מייצר. אני חושב באופן חד משמעי היא לא צודקת בעניין הזה. קודם כל, שאלה מה זה רזון בעניין. רגע, תעצור, במה היא לא צודקת? לא, יש הרבה אנשים שאוהבים שמנות. כבר הסכמנו על זה, שכח. אנחנו עכשיו שואלים למה יש כאלה שאוהבים יותר רזים ויש כאלה שאוהבים יותר שמנים. מה מייצר רזים? זה קשור כנראה במשהו ש... כמו שאמרנו בפעם הקודמת, שמישהו מחפש במישהי, למשל, משהו שישלים, שחסר בו, מחפש כמו שישלים אותו, במיזוג. אנחנו לא שואלים עכשיו למה יש מישהו שאוהב רזות ומישהו שאוהב מלאות. אנחנו שואלים בן אדם מול עצמו, למה יש אנשים שאוהבים שהם יהיו רזים או שהם יהיו שמנים. הבנת מה אנחנו שואלים? רגע, תעצור. אתה הבנת מה ההבדל? שואל למה מישהי אומרת אני רוצה לרזות? אוקיי, יכול להיות שיש לה, למשל, יכול להיות שהיא סבלה בילדות מאמא שלה שאמרה לה כל הזמן את שמנה, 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 שמנה. והיא, יש לה טראומה מזה והיא חייבת לרזות. רגע, אבל למה זה לא עלה לשאלה? לא, ממש לא עלה לי. רגע, חכי, רגע. למה אמא שלה? כי השאלה מלכתחילה, למה אמא חשבה שלהיות שמנה זה רע? למה אמא חשבה להיות שמנה? מה מייצג בן אדם שמן ומה מייצג בן אדם שמן? שמן זה מייצג משהו שהוא כאילו לא מידתי, הוא מוגזם. בוא נרשום. הוא חריג. וכאילו אין צורך בשומנים, זה לא בריא? לא בריא, בן אדם פחות בריא. לא, אני רואה משהו אחר, אני רואה... כן, בסדר, חכים. אני רואה תאווה, אני רואה חוסר גבולות. רגע, חכים. חכים רגע, שנייה, מה אמרנו? אמרנו... כבדות. אמרנו, שנייה, לא מידתי, מידתי. אוקיי, כבדות. כבדות, צמיגים. לא, זה כבר עניין של יופי. זה צמיגים. הלאה, אתה אמרת לא בריא. אני אמרתי מותרות. רגע, תאוות לו. חוסר שליטה. אוקיי, חוסר שליטה. אופי חלש. אופי חלש. איך היא מעיזה? חוסר אסתטיות, חוסר אסתטיות. למה לא? לא יודעת למה לא, זה כי, למה לא? כי כל החברה אומרת X, ואיך היא מעיזה? אז בזה את אמורה להעריך אותה על זה שהיא שמנה. יפה, רגע, אני רוצה... אז זה הפוך, אוקיי. חוסר אסתטיות. רגע, חכה רגע, שנייה, אז אנחנו נגד. נגד ובעד. זה בעד. כאילו בקטע של לראות... אז זאת אומרת בעד, בקטע שיש לה תעוזה לעשות הפוך. איזה אומץ, איזה אהבה עצמית. בעד, יש כאלה שאוהבים יותר וסר. זה דבר שאני מקנה פה. יותר וסר. אני בעצם מקנה.
אנחנו מדברים על הבן אדם מול עצמו, כשהוא עומד במראה, אם הוא אוהב שמן או רזה. למה הוא אוהב שיש לו יותר בשר? למה? כי? מה זה אומר? הוא אומר לי שזה יותר, יש לו ביטחון, נגיד אם תנו לו בוקס, הוא יהיה יותר חזק, יותר דן. יש לו יותר שטח, נתרחב. יש בסיפור, אצל רבי נחמן על הבעל תפילה, היה לו 10 כתות, הייתה כת אחת שחשבה שהתכלית זה לתפוס כמה שיותר מקום בעולם, ולכן הם כולם התעסקו בלאכול כדי להגדיל את הגוף, לתפוס את הנפח. דוגמה, יש גם בזה שיקול. אז מה אמרנו? אמרנו שהוא מרגיש סוג של ביטחון. כשאתה שמן? הוא מרגיש שהוא יותר מוגן כאילו. אולי לא מרגיש שזה סקסי. מרופד. לא, סקסי זה יפה, אבל למה? למה הוא חושב שזה יפה? כי זה גם. יכול להיות שאמא שלו אמרה לו, נגיד, גם. כי זה מייצג, לא, אבל למה אמרה לו? מה זה מייצג? זה מייצג ביטחון, כוח, עוצמה. זה מייצג חיים גם, דווקא חיות, נכון. אבא שלי בזמנו היה אומר לי... בן אדם שיכול לשרוד יותר זמן, יותר מה גרים. כי הם אוכלות והם לא אוכלות. בן אדם שלא סובל מחוסר באוכל, הוא לא רעב. טוב, הישרדות, לא מוזמן. אפשר לראות את זה ההפך, חוסר באוכל בריאות. כאילו, זה מרגיש שהוא לא חסרון, אין לו חיסרון, הוא לא אנורקס. הוא לא חסר. הוא לא אנורקס. כן, אבל כנגד זה יש את הצד השני. תמיד. אוקיי. מה הוא רגע? בוא נראה. אין לו הפרעת אכילה. לא, זה לא קשור. לא הפרעת אכילה לצד השני. לא הפרעת אכילה לצד השני. אולי גם יש לו. מה דלדול? אולי יש לו הפרעת אכילה. טוב, אז מה אנחנו מנסים להבין? אז קודם כל, עכשיו, מה בעצם העניין? העניין הוא שהמוח, זה כמו בכל תחום בחיים, יש אסוציאציות. כשאתה רואה מישהו רזה, השאלה מה קופץ לך אסוציאטיבית לראש. והשאלה גם באיזה הקשר. עכשיו, אם אסוציאטיבית קופץ לך משהו טוב, אז אתה רוצה את זה, אם קופץ לך משהו רע, אתה לא רוצה את זה, אבל בפועל קופץ לך גם טוב וגם רע. השאלה, מה קופץ לך יותר? הבן אדם רוצה להרגיש טוב. אוקיי, בן אדם רוצה להרגיש טוב, והוא שואל את עצמו מה יגרום לי להרגיש טוב יותר, אם אני אהיה שמן, אם אני אהיה רזה, אם אני אהיה ככה או ככה. ובראש, לפי מה שהוא חושב שהוא אמור להיות, מה שהכי קרוב לשלמות, זה מה שבעצם הוא מחפש. זה בגדול העניין. רגע, אז מה אתה אומר? לא הבנתי. אז מה אתה אומר? שנייה. יכול להיות בן אדם, שני אנשים, אחד אומר אני רוצה להיות שמן, אחד אומר אני רוצה להיות רזה, אחד אומר אני לא רוצה להיות רזה. לדוגמה, גם נגיד אתה מגביל את עצמך, נגיד אמרנו, ההוא ששמן הוא לא מגביל את עצמו. דווקא יכול להיות הפוך. בוא אני אתן לכם דוגמה, נגיד... אבל מה הרזה רוצה? מה זה שבא ומבקש... אני רוצה לתת לכם דוגמה. אני לא הבנתי עדיין. אני רוצה לתת לכם דוגמה. הוא רוצה לענות למה ששאל, עכשיו תקשיבי. אמרנו ככה, אמרנו, בן אדם, שיקול למה לא להיות רזה, למה לא להיות שמן, לדוגמה, אמרנו שזה לא מידתי, לדוגמה. אחד מהסיבות שאנשים רוצים להיות רזים, ולא רוצים להיות שמנים, כי זה לא מידתי. הוא מרגיש שכאילו הוא עושה משהו לא ראוי. אבל אחת הסיבות שאנשים רוצים להיות שמנים, זה בגלל שזה לא מידתי. כי הוא אומר, אני לא רוצה להיות מידתי, אני המלך, אני רוצה לעשות מה שבא לי, מה אמרו, שזה לא מידתי אני אעשה, לדוגמה. או נגיד אמרנו, מה אמרנו? משהו נגיד לא בריא, בוא נגיד נדבר על נושא של לא בריא. למה אנשים רוצים להיות רזים? כי זה לא בריא. אבל להגיד למישהו, אל תעשה משהו כי זה לא בריא, זה בעצם להגיד לו את העבד, אתה בצמצום. הוא אומר, מה, זה לא בריא? אני אעשה דווקא. אני המלך, אני אעשה גם שזה לא בריא, ככה אני רוצה, אוקיי? תאוותנות. אבל אני אומר, כן, אבל זה תאוותנות. אבל הוא אומר, אבל אני המלך, אני רוצה להיות תאוותן. חוסר שליטה. אני מלך, אני רוצה להיות בחוסר שליטה. אוקיי? בוא נגיד... אני גם רוצה להיות בשליטה. לא, אני רוצה, מי יגביל אותי? אני לא צריך שליטה. תגידו לי מה לעשות. מה זה אומר? אתה אומר, אתה בחוסר שליטה, אתה לא שולט בעצמך, לכן אני אוכל. כי כשאני אוכל, אני חווה שאני לא צריך לשלוט בעצמי. זה המקום שבו, לדוגמה, בן אדם נגיד עובד. אז אומרים לו, תשלם מס הכנסה הזה, אז כל מה הם שולטים בו. אז הוא אומר, או, יש משהו שאני יכול לעשות. ושאף אחד לא שולט בי, אני יכול לאכול כמה שאני רוצה. לדוגמה. עכשיו, יש בזה על חיסרון ויתרון. כי זה נכון שאם אתה אוכל כמה שבא לך, אתה יותר תאוותן, עם חוסר שליטה, עושה דברים לא בריאים, לא מידתי וטוב שכך, כי אתה לא חווה צמצום. אבל בצד שני, יש גם תעלויות של זה. אז אתה חווה צמצום במקום אחר. אז אתה לא בריא, אז אתה לא פה, אז אתה לא פה, אז אתה לא פה. אז למה לא כולם שמנים לפי מה שאתה מציג את זה? מה? לפי מה שאתה מציג את זה, כולם אומרים, לפי מה שעכשיו הצגת, כולם אומרים להיות שמנים. נכון, אבל יש גם הפוך. אז בוא נדבר על ההפוך. נכון, רגע, שנייה, רגע, נכון. אבל יש גם הפוך. יש גם אבל שיקולים הפוכים. אז בוא נציג את ההפוך, כי ההפוך אני יותר... ההפוך פשוט, כי בן אדם אומר, אם אני אהיה שמן, יש גם לזה עלויות.
גם שם אני עבד, כי אז אני נהיה יותר כבד, כי אז אני חי לא, כי אז הבריאות שלי נדפקת, כי אז יש לי בעיות בריאותיות, לא יודע מה, כל החסרונות של שמן. פחות נוחות. אתה מצד אחד חווה חופש. אז איך חווה אלוהים? אתה מצד אחד חווה חופש. אני יכול לאכול... הוא לא חווה אלוהים. השמן נראה לי חווה יותר אלוהים מהרזה. כל אחד חווה אלוהים בצורה אחרת, ובן אדם בסוף מקבל את ההחלטה, לפי מה שהוא חושב שעשה לו יותר טוב. גם השאלה היא מה הוא חושב שעשה לו יותר טוב. יש אחד אומר, אני חושב שעשה לי יותר טוב לאכול, כי אני חופשי לאכול כרצוני. יש אחד שאומר, אבל אם אני... ואז אני לא מרגיש שאני עבד. לא, אני מעדיף את ההנאה מאשר סבל שאני שמן. נגיד שלא טוב לו שהוא שמן, אבל הוא מעדיף את ההנאה... כי הוא חווה שהוא מלך בזה שהוא יכול לדעת כמה שהוא רוצה. אבל אם הוא באמת מלך ולא טוב לו שהוא שמן, אז הוא אומר, אז אני יכול לאכול כמו... עוד פעם, אבל אם הוא... אם הוא באמת מבין שהוא המלך ולא טוב לו שהוא שמן, אז הוא ידע שהוא יכול כמלך לוותר על הזלילה. תכף נדבר על זה שנייה. אם הוא מלך, אין כזה דבר... רגע, חכו, תכף. הוא יוותר על זה בתוך. תכף נדבר על זה, עכשיו שנייה. אבל יש גם הפוך. בן אדם שלא אוכל כמה שהוא רוצה, הוא חופש שמצמצמים אותו. אומרים לו, אתה עבד, אתה לא יכול לאכול כמה שאתה רוצה, אני רוצה לאכול כמה שאני רוצה, אני מלך. אבל מצד שני, תאכל כמה שאתה רוצה, אבל אז מצמצם אותך מצד אחר. אתה לא יכול ללכת באיזה מהירות שאתה רוצה, אתה לא יכול לעשות ככה, אתה לא יכול לישון בלילה. אז אתה חופש שאתה עבד בצורות אחרות, אתה מוגבל בצורות אחרות. אז אתה אומר, איפה אני מרגיש יותר מלך? כשאני אוכל כמה שאני רוצה, אבל בתמורה אתה חווה עבדות אחרת, אתה חווה צמצומים אחרים, כי אתה מוגבל בדברים אחרים. אם לא היית שום, אם לא היה שום חיסרון להיות שמן, אז היית קודם כל אוכלים כמה שהם רוצים. אבל מצד שני יש גם חסרונות, אתה אומר, לא, אני מוכן להיות עבד, ולא לאכול כמה שאני רוצה, תמורת החופש שאני חווה, שאני יכול ללכת איך שאני רוצה, לעלות במדרגות, לעשות את כל הפעולות. אם לא היה את החיסרון הזה מלכתחילה, אז אנשים היו מאוזנים, כי רוב האנשים... גולמיה או אנורקסיה. שנייה, אני מדבר בעיקרון. אם אתה שמן, אתה חווה צמצום, שיש דברים שאתה מוגבל, ואם אתה לא שמן, ואתה מוגבל לאכול. כן, יש את השני הפכים. ועכשיו השאלה היא, בתקופה מסוימת, מה הבן אדם חווה יותר? לדוגמה, בן אדם שמאוד מרגיש שרע לו בחיים, הרבה פעמים הוא אוכל, כי זה מקום של השתחררות, שהוא יכול לאכול כמה שהוא רוצה, והוא מרגיש מלא וכו' וכו'. אבל יש אנשים שבגלל זה, זאת אומרת שכשהוא אוכל הוא מרגיש אלוהים. אבל יש אנשים שעושים דיאטה, כי הדיאטה גורמת להם להרגיש אלוהים. כי הוא חושב שאם הוא אוכל אין לו בחירה. ואז הוא אומר, לא, אני אלוהים, אני יכול לשלוט ברצון שלי. זאת אומרת שהסיבה שהוא לא אוכל, זה כי הוא חווה יותר את האגו שלו, האגו שלו מתנפח. אני הצלחתי לא לאכול. אני הצלחתי לאכול. ואז שנעלם לו, אני הצלחתי לא לאכול, אז עוד פעם חוזר לאכול. ככה זה מתגלגל. אליאן, בכל הניתוח הזה יש מטרול טוטלי של החברה. מה קשור חברה? אני אסביר לך. כן. שלמשל, בוא ניקח פלום בריא. היו תקופות שאוכל מסוים נחשב בריא, שהיום הוא לא נחשב בריא. רק לפני כן, תקשיבי שנייה, שאת אומרת, יש נטרול. אל תגיד יש נטרול, תגיד אני חובה נטרול. אני חובה נטרול. אין נטרול, כי אם את התבונני, תראי שלא היה שום נטרול של שום דבר. אז